הכל רדי? יש, בוודאי. רייט. אוקיי. עכשיו! הרומאים באים הרומאים כי את קיסריה הם אוהבים עם חנית ועם גדעון הם הקימו תיאטרון עם סוסים ואריות זה נמצא בעתיקות הרומאים באים הרומאים הרומאים באים הרומאים הם נלחמו ממש כמו גיבורים מרכבה וגם שריון מי יגיע שם ראשון זה היה לפני שנים שהיו כאן רומאים הרומאים באים הרומאים יס קאט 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 אמרתי לך אמרתי לך תודה רבה Thank you זה באמת היה יפה מאוד! יפה מאוד! עכשיו שגמרנו את הסרט, אפשר לשחרר אותם. וכמובן להזמין אתכם ואת כל הצוות להופעה שלנו מחר. תודה! אוקיי, צריך לשחרר אותם.